little parcels of the past are spinning down towards the Gaia. And the sinuous truth I'm voiced is stretching out forever. בשיבועים הזה נגמר 20 הפרש של הלאומי של מרגע, 20 הפרש אחרי תל אביב, בין נוחיה מול מכבי תל אביב. ונצר אותם בבית שלהם בצורה הזאת, זה מדהים. טוב, התשוקה שיש לכדורסל והפועל תל אביב, אין הרבה בעולם. פעם הבאה שזה יקרה זה עוד. ככה זה מתחיל. האולם הזה... זה עיקר זמן, קשה, אבל עדיין... אנחנו לא מעכלים. כמות כאות שקרה. זה לא אמיתי. אי אפשר לעשות משחקים כאלה. סימני ספורט לא יש לנו. מה נשאר? בסיס. זה אוהדים שרוצו לקחת אחריות לקבוצה שלהם, לחיים שלהם בעצם, כי בשבילנו אוהדי ספורט, מה יש לנו בחיים? Gotta let it go.